ועכשיו נמשיך לקרוא את ספר שמות, פרק כ'. וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור. זאת אומרת, אלוהים דיבר ואמר את כל הדברים החשובים האלו לעם ישראל. אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. זאת אומרת, אלוהים אומר, אני האלוהים שלכם, זה שהוציא אתכם ממצרים שהייתם שם עבדים. אסור לכם להאמין באלים אחרים, רק בי. לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל, ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ. זאת אומרת, אסור להכין פסלים או ציורים ולהתפלל אליהם. לא תשתחווה להם ולא תעבדם, כי אנוכי אדוני אלוהיך, על קנה פוקד אבות על בנים, על 30 ועל 40 לשונאי. אסור להשתחוות לפסלים ולעבוד אותם, כי אני, אלוהים, מקפיד מאוד על כך. ואם אנשים לא יצייתו, זה עלול להשפיע גם על הילדים וגם על הנכדים שלהם. ועשה חסד לאלפים לאוהביי ולשומרי מצוותיי. אבל מי ששומר את המצוות שלי, אני נותן לו המון טוב וברכה. לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. זאת אומרת שאסור להשתמש בשם של אלוהים סתם או לשקר בשמו, כי אלוהים לא יסלח על כך כל כך מהר. זכור את יום השבת לקודשו. צריך תמיד לזכור שיום שבת הוא יום קדוש ומיוחד. 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך ובתך, עבדיך ואימתך ובהמתך, וגרך אשר בשעריך. זאת אומרת, במשך 6 ימים בשבוע מותר לעבוד, לעשות כל מיני דברים, אבל ביום השביעי, שזה יום שבת, אסור לעבוד. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, את הים וכל אשר בם, וינוח ביום השביעי. על כן, ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו. אלוהים ברא את כל העולם ב6 ימים. ביום השביעי הוא נח. לכן הוא בירך את יום השבת וקבע שהוא יום קדוש שצריך לנוח בו ולא לעבוד. כבד את אביך ואת אמך, למען יארכון ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נתן לך. צריך תמיד לכבד את אבא ואמא, ואם נעשה זאת, נחיה חיים ארוכים וטובים בארץ שאלוהים נתן לנו, בארץ ישראל.